‫שלום, תלמידים. אני עינה רבי, מורה לעברית ‫בבית ספר תיכון אל-מג'דת א-טייבה. ‫היום אנחנו נלמד נושא סיפור עממי. ‫אנחנו נתייחס להגדרה של סיפור עממי, מהו סיפור עממי, ‫לחוקים של הסיפור העממי. ‫ואז אני אתן שתי דוגמאות, סיפורים. ‫הראשון, העוף ושלושת בניו, ולשני קוראים סוד ההצלחה. אז מהו סיפור עממי? הסיפור העממי מהווה סוגיה ספרותית והוא בעל מאפיינים ייחודיים. סיפור עם עובר בעל פה מדור לדור. לכן אין לו מספר אחד, המסבר הוא האנונימי. מחברו אינו ידוע. פשוט בצורתו, קרי בלשונו, תמים בעלילתו. ‫מעודד ומחנך בלקחו. ‫אין מקום וזמן מוגדרים. ‫הוא עשוי לשאת אופי בדיוני, אגדי, מסתורי. ‫אז בעצם הסיפור העממי ‫הוא סיפור שעובר בעל פה מדור לדור. ‫ועצם העובדה שהוא עובר בעל פה, ‫אז כאילו הוא עובר בין הרבה אנשים, ‫לכן אין מספר אחד לסיפור העממי. ‫והמספר הוא אנונימי. ‫אנונימי זה ביטוי מלועזית, מאנגלית, ‫שזה בעצם הביטוי no name, ‫שאין לו שם. ‫אז המחבר אינו ידוע, ‫והסיפור העממי קצר, ‫מבחינת אורך הוא קצר, ‫הוא פשוט בשפה שלו, ‫ומתרכז בדרך כלל בעלילה אחת, ‫לא מגדירים בדרך כלל זמן ומקום, ‫והוא יכול לשאת אופי בדיוני. ‫או אגדי. עכשיו אנחנו עוברים ‫לחוקים של הסיפור העממי. ‫לפני שאני עוברת לחוקים, ‫ידוע שיש לנו סוגים שונים ספרותיים, ‫או אפשר לקרוא לזה ‫גם ז'אנר ספרותי. ‫למשל, סיפור קצר, רומן, סיפור משל, ‫וכדי לאפיין או לזהות ‫את היצירה שיש לנו, אז לכל סוג יש את החוקים שלו, וכדי לזהות אם היצירה שיש לנו היא סיפור עממי, אז אנחנו נלמד את החוקים של הסיפור העממי. קודם כל, יש לנו את חוק הפתיחה והסיום. הפתיחה והסיום של העלילה אינם פתאומיים. הפתיחה, דרך כלל, היא רגועה, ‫מציינת זמן עבר, לא מוגדר, ומציינת את הדמות. הראשית עם פרט אחד או יותר אודות דמות זו. ההתפעלות וההתרגשות נמצאים באמצע. הפתיחה של סיפור עם היא בדרך כלל בביטויים כמו מעשה ב, היה היה, פעם אחת גם אפשר. הסיום מסתיים לרוב בסוף טוב, happy end. הבעיות נפתרות, המשאלות מתגשמות, הגיבור מנצח והדמות השלילית נענשת. אז חוק הפתיחה והסיום, דרך כלל הפתיחה היא מאוד רגועה. כבר בפתיחה אנחנו אה, אה, מזהים את הדמות הראשית, המספר מציג לנו את הדמות הראשית בפתיחה. וכל ההתרחשות וההתפעלות היא באמצע, בעלילה. והסיום הוא בדרך כלל סיום טוב, happy end. אין לנו סיום עצוב, אין לנו סיום שהוא פתוח, בדרך כלל זה סגור והפי אנד. הבעיות נפתרות, המשאלות מתגשמות, הגיבור מנצח, הטוב מנצח וכן הלאה. החוק השני הוא אחדות העלילה. הסיפור מתרכז באירוע אחד והוא ברור לקורא. הוא תמיד חד קווי ההולך קדימה ללא חזרות אחורנית להשלמת פרטים. אז בסיפור העממי, בדרך כלל אנחנו מתרכזים רק בעלילה אחת. ומה זה אומר שהוא תמיד חד קווי ההולך קדימה? לפעמים אנחנו נתקלים בסיפורים או אפילו צופים בסרטים שלמשל יש לנו פלאשבאק. מה זה פלאשבאק? שזה מתחיל מהסוף ואז הולך אחורה. בסיפור העממי זה אף פעם לא קורה, תמיד העלילה הולכת חד-קווית קדימה ואין מצב שאנחנו מגיעים אה, לנקודה מסוימת שמחזיר אותנו עוד פעם אחורה, כל הזמן אנחנו מתקדמים. החוק השלישי זה חוק השילוש. מה זה חוק השילוש? מספר שלוש בולט בצורות שונות, יכול להיות במספר הגיבורים, המשימות, האמירות, העצות, פעלים רצופים, תארים רצופים וכולי. אז מספר שלוש אפיוני מאוד לסיפור העממי וחשוב לי לציין שלפעמים אנחנו לא נתקלים במספר שלוש דווקא, ממש מעט מאוד אנחנו נתקלים במספר שש או תשע, אבל זה גם נכון אפשר לשייך לחוק השילוש. החוק הרביעי זה חוק הניגוד והקוטביות. בסיפור העממי הגיבורים תמיד מוקצנים בצורה מוגזמת. ככל שהסיפור דמיוני יותר, ככה הקצנה רבה יותר. מה זה בעצם אומר? חוק הניגוד, כבר הזכרתי קודם שסיפור עממי יכול לשאת אופי בדיוני ודמיוני. אז ככל שהסיפור העממי דמיוני יותר ורחוק מהמציאות, ככל שהניגוד הוא קיצוני, יותר. וככל שהסיפור העממי מציאותי יותר, אז הניגוד קרוב למציאות, קרוב למציאות יותר. לדוגמה, אנחנו יכולים למצוא צעיר וזקן, עני ועשיר, חכם וטיפש, רע וטוב. וחשוב לי פה לציין שהניגוד, אנחנו יכולים לזהות בשתי צורות. ראשית, אפשר לזהות את זה ממש מפורש, שזה כתוב. איש עני אחד עד הסוף, בלה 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 עד הסוף, אז אנחנו מזהים שהאיש הוא עני, לעומתו יש איש עשיר, אז זה, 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 זאת הצורה הראשונה, שזה ממש כתוב מפורש, ו, וצורה שנייה שאנחנו מסיקים מסקנות ועולים על הניגוד. למשל, דרך תיאור למצב כלכלי לבן אדם מסוים, אפשר לזהות שהוא עני או עשיר. אז דרך הסקת מסקנות או בצורה מפורשת. חוק החזרה, אמצעי להבלטת הממדים והחשיבות של דבר מסוים. בסיפור העממי יש הרבה חזרות של מילים, משפטים שלמים זהים או חזרות שונות, למשל הראשון עשה, השני עשה וכך הלאה. החזרה מושכת את קהל המאזינים ומפתחת בו הרגשה של השתתפות. מאפשרת לשומע להיות פעיל ומדגישה את המוטיבים החשובים בסיפור. אז לחזרה, אפילו לא, לא רק בגדר חוק החזרה, אפילו ביום יום, בדיבור יום יום, כאשר אני חוזרת כל הזמן על משפט מסוים או על מילה מסוימת, זה במטרה להדגיש משפט מסוים או, או, או רעיון מסוים. וזה גם נכון לגבי סיפור העממי, אנחנו משתמשים בחוק החזרה כדי להבליט דבר מסוים או רעיון מסוים, נוסף לכך שכדי ליצור אווירה של השתתפות בין המאזינים, בין הקהל לבין הסיפור עצמו, אז כל הזמן אני חוזרת על אותו דעיון. חוק השניים, או אפשר גם למצוא את זה בשם חוק השניים על הבמה. במרכז ההתרחשות מופיעות על הבמה שתי דמויות. תמיד בסיפור העממי יופיעו שניים על הבמה. הדיאלוג מאפיין את הסיפור העממי ומאפשר למסבר לתת לכל אחת מהדמויות המשותפות בדיאלוג אפיון משל עצמה, על ידי דיבור שונה. אז חוק השניים או חוק השניים על הבמה בעצם אומר שבאמצע העלילה, באמצע ההתרחשות, עומדות שתי דמויות שמנהלות ביניהן דיאלוג או שיח. הדיאלוג יכול להתרחש בין בני אדם, יכול להתרחש בין בני אדם לבין חיות, ויכול להתרחש גם בין חיות לבין עצמן. ואני חוזרת ומדגישה, כבר מההתחלה הזכרתי, שבסיפור העממי הוא יכול לשאת אופי בדיוני ואגדי. אז כן מותר לחיות גם לדבר לפי חוק זה. לא תמיד הדיאלוג יהיה בין אנשים. כמו שהזכרתי, ניתן למצוא גם דיאלוגים בין אדם לחיה, בין חיות לבין עצמן. נוסף לכך, חשוב גם לציין שדרך הדיאלוג אנחנו גם לומדים על הדמויות עצמן. המספר נותן לנו הזדמנות ללמוד גם על הדמויות עצמן של הסיפור. חוק היסוד, העל-טבעי. ניסים ונפלאות שכיחים בסיפור העממי. יסוד זה אינו מתיישב עם המציאות וההיגיון שבעולם הטבעי. לדוגמה, ניסים, האנשה, מפלצת, קוסם, מגשים משאלות וכדומה. סיפורים חסרי אחיזה במציאות לעתים נשמרים בזיכרון הקולקטיבי טוב יותר מאשר סיפורים מציאותיים. אז חוק היסוד העל-טבעי, כבר מהשם אנחנו מבינים שמדובר בדבר על-טבעי, אינו טבעי, רחוק מהמציאות. וההיגיון. למשל, בסיפור אפשר למצוא ניסים, אפשר למצוא מפלצת, קוסם שמגשים משאלות. האנשה, מה זה האנשה? האנשה זה ייחוס תכונות אנוש לבעלי חיים דומם או צומח. וכבר הסברתי קודם שאפשר למצוא חיות שמדברות, זה יסוד גם על טבעי, זה דבר אינו טבעי, חיות בדרך כלל אינן מדברות, אינן חושבות, אבל בסיפור העממי, לפי חוק זה, אז אפשר למצוא גם חיות מדברות, גם חושבות. סיפורים חסרי אחיזה במציאות, סיפורים שאינם קרובים למציאות, אז הם נשמרים יותר בזיכרון, לעומת סיפורים שהם יותר מציאותיים שפחות נשמרים בזיכרון. וחוק אחרון, המשאלה הכמוסה. מכל סיפור עם עולה משאלת ליבו של אדם פשוט ושל החברה בה הוא חי. משאלה מייצגת ומדגישה את הבעיות והכאב של האדם הפשוט. משאלה היא בעצם המסר שבשבילו מספרים את הסיפור. פעמים רבות בהגשמתה או באי -E הגשמתה של המשאלה יש הבעת דעה לגבי הטיב והערך של המשאלה. משאלות שהמסבר רוצה לומר שהן יתגשמו בעוד שמשאלות לא ראויות לא יתגשמו בסוף הסיפור. אז משאלה כמוסה זה בעצם, זה בעצם מחשבות, כאב, שמחה, תקווה שהמסבר חש, או אפילו החברה שאנחנו חיים בה, והוא פשוט מנסה להגשים את המשאלה דרך הסיפור. דרך כלל, משאלות שהן ראויות כן מתגשמות, ומשאלות לא ראויות אינן מתגשמות בסופו של דבר. חשוב לי לציין שלא בהכרח בכל סיפור עממי ניתן למצוא את כל החוקים של הסיפור העממי. עד עכשיו עברנו על שמונה חוקים של סיפור עממי. אז בסיפור עממי לא בהכרח שלמצוא את כל החוקים שלמדנו, את השמונה, בתוך הסיפור. מספיק שלושה עד ארבעה חוקים כדי לשייך את היצירה לסוג הסיפורי, סיפור עממי. מספיק לנו שלושה עד ארבעה חוקים. ועכשיו אנחנו נתרגל ממש הערות והחוקים, אנחנו נתרגל... ‫דרך הסיפור הראשון שלנו, ‫העוף שלושת בניו. ‫סיפור זה אתם יכולים למצוא ‫באינטרנט וגם בספר הלימוד, הכרם. ‫אז אני אתחיל לקרוא את הסיפור, ‫ואז נעבור לתרגול. ‫העוף שלושת בניו. ‫ציפור אחד בנתה את קינה ‫על אי בלב ים. הטילה בקן שלוש ביצים, ומהן בקעו ויצאו שלושה אפרוחים. בשעת גאות הים, היו עולים הגלים על האי, ומעמידים בסכנה את הקן עם האפרוחים. אמר העוף האב, אקח את גוזלי ואעביר אותם למקום בטוח. תחילה, לקח בכנפיו את בנו הראשון. והתעופף איתו, ובדרך שאל, בני, עכשיו אתה רואה אותי צעיר ובריא, אתה חלש ורך, ואני נושא אותך על כנפיי. כאשר יבוא ימים, ויהיה זקן וחלש, ואתה תהיה אז צעיר וחזק, האם תשנא אתה בכנפיך? כן, אבא, בוודאי, הבטיח הבן. שקרן אתה, קרא האב לעומתו, וזרק את בנו, בחורו היאמה. חזר האב ולקח את בנו השני, גם לו הציג אותה שאלה עצמה, וגם ממנו קיבל את התשובה. כן, אבא, בוודאי, כעס האב, וגם את הבן השני זרק היאמה. חזר האב ולקח על כנפיו את בנו השלישי. שאל גם אותו, תענה לי את האמת, בני, אבא שלך עכשיו צעיר ובריא. אתה רך וחלש, ואני נושא אותך על כנפיי. כאשר יבואו ימים, ויהיה זקן וחלש, ואתה אז צעיר וחזק. האם תשאני גם אתה אז על כנפיך? ענה הבן, אבא, כאשר תהיה זקן וחלש ואני אהיה צעיר וחזק, יהיו לי ילדים משלי, והרי אצטרך לדאוג להם תחילה, ולשאת אותם על כנפיי. אמר האב, בני, אתה דיברת אמת. ובסיומו, את דבריו, העביר העוף האב את בן הזקונים שלו למקום בטוח. סיפור נחמד ויפה, סיפור זה שייך לסוג הספרותי הנקרא סיפור עממי. ציין את המאפיינים של סיפור עממי והדגם מן הסיפור. אז לפי הסיפור שקראנו עכשיו, סיפור זה שייך לסוג הספרותי סיפור עממי ואתם מתבקשים לציין את המאפיינים של סיפור עממי ולא רק לציין אלא גם להדגם מן הסיפור. חשוב מאוד לציין שלא כל החוקים אנחנו כן יכולים למצוא בסיפור הזה, אני עוד פעם חוזרת, מספיק למצוא שלושה עד ארבעה חוקים בסיפור שיש לנו. אז קודם כל, יש לנו את החוק של פתיחה רגועה וסיום טוב. פתיחה רגועה אנחנו כבר רואים בסיפור שהוא מתחיל פתיחה ממש רגועה, ציפור אחד, וכבר בפתיחה אנחנו מזהים ועולים על הדמות הראשית של הסיפור, ‫שהוא ציפור אחד, שהוא העוף האב. הסיום גם סיום טוב. העוף, האב קיבל את התשובה שרצה לשמוע, והם הגיעו למקום פתוח ומוגן. אז העוף... כפי ש, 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 שראינו בסיפור, העוף קיבל את התשובה כבר אה, בסוף, את התשובה שהוא רצה לשמוע, וגם נוסף לכך שהם הגיעו למקום בטוח ומוגן. חוק השילוש, מספר שלוש מופיע כמה פעמים בסיפור, אה, שלוש ביצים, שלושה אפרוחים. חוק הניגוד, בסיפור קיימים מספר ניגודים. למשל, כאשר העוף האב אמר, אני זקן וחלש ואתה צעיר ובריא, אז יש לנו את הזקן וההפך צעיר, גם בריא וגם ההפך חלש, ויש לנו את השקר והאמת. כל פעם כאשר שני בניו הראשונים דיברו, ענו לאבא שלהם, אז הוא אמר להם שאתם מדברים שקר, ואילו הבן השלישי אמר לו, אתה מדבר אמת. يا شلانو گام حك ها عوفا آف حزر على الوتا إيلا، كول بامو حزر على الوتا إيلا بنيع حشاة وتارواي أوتات صغير بخين هلا بأوفا آف جام حزر على اوتا بيولا، زراك إتش ني بنغ ها يامّا، گام يا شلانو أحيدوت ها متركز بألي لا إحات، علي هي عبارات الفرحيم لمقام مجان או פתוח. גם, נוסף לכך, העלילה מתקדמת כל הזמן ואינה חוזרת אחורה. אף פעם לא הגענו לנקודה שאנחנו חוזרים עוד פעם לאחורה. זה תמיד מתקדם הלאה. ואחרון אחרון, חוק השניים על הבמה. כפי שראינו בסיפור, תמיד באמצע העלילה יש לנו דיאלוג, שיח בין שתי דמויות. זה תמיד האב ואחד מהבנים שלו במרכז העלילה עומדת. שתי דמויות המנהלות שיח העוף ואחד מבניו. לפני שאני עוברת לסיפור השני שלנו, סוד ההצלחה, אנחנו יוצאים להפסקה, עשר דקות, ואז ממשיכים. תודה. שלום תלמידים. אז חזרנו מהפסקה. לפני שאני עוברת לסיפור השני, אז אני מזכירה לכם שהיום למדנו סיפור עממי, הגדרה של סיפור עממי. עברנו על החוקים של הסיפור העממי. למדנו שסך הכל בסיפור העממי יש לנו שמונה חוקים. חוק הפתיחה והסיום, חוק הניגוד, חוק השילוש, שניים על הבמה, חוק המשאלה כמוסה, חוק היסוד העל-טבעי, ושישה חוקים, לא שמונה, סליחה, שישה חוקים. ואמרתי קודם שמספיק כדי לשייך יצירה מסוימת, מספיק לנו ארבעה עד חמישה חוקים ביצירה. ולא בהכרח שכל החוקים יהיו כן ביצירה שיש לנו. למדנו הסיפור העממי, העוף ושלושת בניו, קראנו את הסיפור וציינו את החוקים של הסיפור העממי בתוך הסיפור עצמו והדגמנו גם מתוך הסיפור. עכשיו יש לנו את הסיפור השני, גם מאותו ספר, הכרם. לסיפור הזה קוראים סוד ההצלחה. סיפור זה אפשר למצוא גם באינטרנט וגם בספר הלימוד הכרם. אז סוד ההצלחה. אני אקריא לכם, ואז עוברים לתרגול. סוד ההצלחה. בעל משק אחד במרוקו ראה שמצבו הולך ורע. משקולו הכניס רווחים, הוא אפילו הפסיד. הוא שמע כי בכפר הסמוך ישנה זקנה חכמה. הלך ושאל בעצתה, מה לעשות כדי שהמצב ישתפר? הזקנה הסתכלה באיש, שאלה אותו שאלות רבות, חשבה וחשבה, ולבסוף נתנה לו קופסה קטנה, סגורה היטב מכל צדדיה, ואמרה לו, קופסה זו עליך לשאת עמך לפחות פעם אחת ביום, בכל מקום במשכך, בשדה ובמטבח, ‫במרתף ובאסם, ברפת ובלול. אני מבטיחה לך שכעבור חצי שנה, יוטב מצבך בהרבה. עשה העיקר כמצוותה, הוא לקח את הקופסה ונכנס ללול. בלול הוא מצא הרבה ביצים שבורות, ודרש מן הלולן להיזהר בעבודתו. התבייש הלולן והתחיל לעבוד בזהירות. נכנס בעל המשק למטבח, והקופסה בידו. ‫הוא ראה את אחד מפועלי השדה ‫יושב וסועד לסועד, עם הטבחית בשעה מאוחרת בבוקר. ‫בנזף בו. ‫נבהל הפועל ומהר לעבודתו. ‫משם נשא את הקופסה למרתף, ‫והנה בנו הבכור יושב ‫ושותה יין מן החבית. ‫אך ראה הבן את אביו. סגר את החבית ופנה לעיסוקיו. כשהגיע לרפת, ראה שהרפתן עזב את המקום והלך לערוך קניות. ברפת עמד כד מלא חלב שהחמיץ, ‫ועגל רך היה רעב מאוד, ולא היה מי שידאג לו. בעל המשק פיטר מיד את הרפתן העצל, והביא במקומו רפתן חרוץ ואחראי. הוא התמיד בסיוריו עם הקופסה. כל בני הבית ואנשי המשק התחילו לעבוד בחריצות, כי הם פחדו מביקוריו, ואכן, לא עבר זמן רב, והמשק התחיל להכניס רווחים ניכרים. באחד הימים התעוררה בלב בעל המשק סקרנות לדעת. מה נמצא בתוך הקופסה הסגורה? ‫שכה הועילה לו בשיפור מצבו. הוא פתח אותה ומצא בה פתק. אם אין אדם חורש וזורע ‫או קוצר ובוצר בימות החמה, מה הוא אוכל בימות הגשמים? אז סיפור זה סיפור סוד ההצלחה, שייך לסיפור, לסוג הספרותי, סיפור עממי. לפני שאנחנו עוברים לתרגול ולשאלה, אפשר לזהות שהסיפור מבחינת אורך קצר, הוא מתמקד רק בעלילה אחת, שהיא בעל משק שרוצה להציל את המשק שלו, שהמשק יחזור וישגשג מההתחלה. אפשר לזהות גם שיש לנו דמות ראשית אחת, הוא מתמקד רק בדמות ראשית אחת. הסיפור קל מבחינת שפה, פשוט בעלילתו, ומה שכן, הוא מלמד אותנו לקח מסוים, שאנחנו כבר מזהים את הלקח ממש במשפטים האחרונים, אם אין אדם חורש וזורע או ובוצר או בימות החמה, מה הוא אוכל בימות הגשמים. לקח זה אפילו אנחנו אה, לומדים ומזהים ש, ש, שהוא חוזר בהרבה סיפורים, שכן צריך לעבוד בימות החמה, בימות הקיץ, כדי למצוא לחם, לאכול בימות הגשמים. אז כפי שהזכרתי, סיפור זה שייך לסוג הספרותי סיפור עממי, ועכשיו אנחנו נציין את המאפיינים או את החוקים של הסיפור העממי ונדגים, ונדגים מן הסיפור. אז קודם כל... כמו כל פעם, אנחנו מתחילים בחוק הראשון, חוק הפתיחה והסיום. הפתיחה, אפשר לזהות אה, כבר מההתחלה שהפתיחה ממש רגועה, בעל משק אחד, היא אינה בתאומית, ואנחנו מזהים גם אה, את הדמות אה, הראשית של הסיפור, שמדובר בבעל משק. הסיום הוא סיום טוב. happy end, כמו שהזכרתי כבר בהגדרה בתחילת השיעור, בעל משק הציל את משקו והמשק צמח בשגשג. הוא הצליח להציל את המשק שלו ועוד פעם המשק משגשג מחדש. החוק השני הוא חוק הניגוד. כמו שאמרנו, אחד מהחוקים של הסיפור העממי הוא חוק חוק הניגוד, חוק הניגוד יכול להיות בצורה מפורשת בסיפור או שאנחנו מסיקים דרך מסקנות. בסיפור שלנו היה ניגוד בין רווח להפסד, גם ניגוד בין עצלן לחרוץ, כאשר הוא תיאר את העובד שלו, שהוא החליף את העובד העצלן בעובד חרוץ ואחראי. חוק החזרה. חוק החזרה בסיפור חזרה על הרעיון שבעל המשק מחזיק את הקופסה בידו. יכול להיות ש שהוא חזר על uh, המשפט, הוא מחזיק את הקופסה, הוא חזר במפורש על המשפט, או מספיק שהוא יחזור על הרעיון עצמו, שכל פעם הוא היה נכנס ל ל למקום מסוים במשק והוא היה מחזיק ביד שלו את... הקופסה, עצם העובדה שהוא חוזר על הפעולה עצמה, אז אפשר לשייך את זה לחוק החזרה. יש לנו גם את המשאלה הכמוסה, אם אין אדם חורש וזורע, או קוצר בוצר בימות החמה, מה הוא אוכל בימות הגשמים? כפי שהזכרתי, ואני מזכירה עוד פעם, לפי ההגדרה של המשאלה הכמוסה, שזה בעצם כאב או תקווה או מחשבה מסוימת שיש לבן אדם או לחברה והמספר מנסה להמחיש אותה דרך הסיפור או להציג אותה דרך הסיפור. אז לאורך כל הסיפור ראינו שמדובר בבעל משק והוא מנסה להציל את המשק שלו ו... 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 אבל בסוף אנחנו מזהים שהלקח, המשאלה של... Uh, המספר هה... הייתה לעבוד בימות הקיץ כדי uh, למצוא לחם בימות הגשמים. אחידות העלילה, הסיפור מתרכז רק בעלילה אחת, וזה מה שמאפיין את אחידות העלילה, להתרכז בעלילה אחת ויחידה, הצלת המשק שלו. העלילה מתקדמת כל הזמן קדימה ואינה חוזרת לאחור, וזה נכון. בהגדרה של האחידות העלילה, אמרנו שהעלילה הולכת בחד-קווית, היא הולכת כל הזמן קדימה, וזה מה שבעצם קורה בסיפור שלנו. בעל המשק כל הזמן מנסה להציל, הוא עובר ממקום למקום כל הזמן, ואף פעם הוא לא החזיר אותנו לאחורה. אז עד פה עברנו על ההגדרה של סיפור העממים. למדנו גם שסיפור עממי הוא בעצם סיפור עם שעובר מדור לדור, בעל פה, אין לו מחפר מסוים, המחבר אנונימי ובלי שם, אינו ידוע, והסיפור תמיד פשוט, לא ארוך, השפה מאוד פשוטה וקלה ומובנת, בדרך כלל מתרכז בעלילה אחת, בדרך כלל יש לו דמות ראשית אחת. הוא יכול לשאת אופי בדיוני ואגדי ומסתורי, ודרך אגב אפשר גם למצוא היום אגדות שיש להם גם את החוקים של סיפור עממי, וזה נכון, כי סיפור עממי יכול לשאת את האופי של האגדה, אז משתלבים ביחד, וכן אפשר למצוא אגדה שיש לה חוקים של סיפור עממי. לאחר המאפיינים וכל ההגדרה של הסיפור העממי, Euh, הזכרתי שיש כמה סוגים בעברית, euh, כמה סוגים ספרותיים, וכדי לזהות אם יצירה מסוימת היא סיפור עממי, אנחנו כן צריכים לזהות את החוקים של הסיפור העממי. עברנו על החוקים של הסיפור העממי, euh, הגדרנו כל חוק וחוק. ונתתי לכם שתי דוגמאות מספר לימוד, מספר הלימוד הכרם, העוף ושלושת בניו, ציינו את החוקים והדגמנו גם מתוך הסיפור, וגם הסיפור סוד ההצלחה, ציינו גם את החוקים והדגמנו מתוך הסיפור. אני מאוד מקווה שנהנתם. ושעזרתי לכם. תודה רבה. בהמשך יום טוב.